שלום לכם צופים יקרים. פרשתנו פרשת בו מתארת את דו השיח והוויכוח שבין פרעה לבין משה ואהרון, למי תהיה זכות היציאה ממצרים. שואל פרעה, מי ומי ההולכים? עונה לו משה, בנערינו ובזקנינו נלך. אז קודם כל השאלה היא של פרעה משונה, מי ומי ההולכים? אתה לא יודע שבדרך כלל כשיוצאים לעבוד את אלוקים, אז באים לבית כנסת גם עם האישה וגם עם הילדים, זה לא רק הגברים. נגיד, ניחא, שהוא חושב שרק גברים צריכים ללכת. אבל חז"ל הוסיפו פה דבר מאוד מאוד מעניין. אומרים ככה, מי ומי ההולכים? אמר פרעה, עתידים אתם לומר, מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו? מה הקשר של העניין הזה של הפסוק, מי יעלה בהר השם, אלא כתוב מי ומי? מי יעלה ומי יקום? מה העניין? מי ומי ההולכים? לא מובן, לכאורה. בדרך הדרוש הסבירו את זאת כך. פרעה אמר למשה רבינו, אתה רוצה לצאת ממצרים? אתה יודע לקראת מה אתה הולך. אתם הולכים לקבל דת חדשה. אתם רוצים לעבוד את האלוקים שלכם. ואני כבר צופה דרך ההצטגנינים וכל הרואי כוכבים אצלי, שאתם הולכים לקבל דת מאוד קשה. אסור לכם לאכול ככה, ואסור לכם לעשות אחרת, ולשמור שבת, וכל כך הרבה איסורים יש לכם. זה אסור לכם לדבר, וזה אסור לכם להסתכל, וזה אסור לכם לאכול. ככה אתם היום חופשיים. אתם דומים בדת שלכם להר מאוד תלול. מי יעלה בהר השם? איך אתם תוכלו לעלות לדרגה כזאת שנדרשת על ידי הדת היהודית שאתם הולכים לקבל? וגם אם תגיד לי משה רבינו, אומר לו פרעה, שתצליחו באופן חד פעמי לעלות ולקבל עליכם את הדת הזאת. אבל מי יקום במקום קודשו? אם קיבלתם איזה משהו, התלהבות רוחנית של חד פעמי באיזשהו מתן תורה שתקבלו, איך תקיימו את זה בפועל במשך שנים? מי יעלה בהר השם? ניחא. תוכלו לעבור בהתלהבות פעם חד פעמית. אבל מי יקום, מי יתקיים ומי יתמיד בדת הקשה הזאת? בשביל מה לך? לא תצליחו לקיים כזאת דת. תישאר פה בתור אדם חופשי בארץ מצרים. אומר לו משה רבינו, טעות בידך. אם באמת הדת הזאת הייתה נופלת עלינו בבת אחת, באמצע החיים שלנו, זה באמת היה קצת קשה. אבל אנחנו מחנכים את הילדים שלנו כבר בנערינו, וממילא בזקנינו נלך. כשהוא עדיין צעיר, הוא בא לבית הכנסת, הוא רואה מה זה פסח, והוא יודע מה זה סוכות, והוא יודע מה זה לצום ביום הכיפורים, מה זה לשמור שבת. וכשהוא גדל, זה מקל עליו. אצלנו הקושי הזה הוא הרבה יותר קל מאשר אדם שבא באופן חיצוני בבת אחת מקבל על עול, עול, עול מצוות. אז הוויכוח היה בעצם ויכוח תיאולוגי. זה באופן דרשני. אבל פירוש אחר אומר ככה. פרעה פונה אל משה רבנו ואומר, מי ומי ההולכים? אני רואה דרך הכוכבים, ההצטגנינים שלי, שרואים וחוזים את העתיד, מגלי העתידות שבין החרטומים שלי אומרים לי שאף אחד ממי שיצא פה ממצרים לא יגיע לארץ המובטחת שלכם. אתם כבר מדברים איתי שאלוקים הבטיח לאבותיכם ארץ ישראל, אתם תגיעו, הרי אתם כולכם תמותו במדבר. ככה הצטגננים שלי רואים. והם יודעים מה שהם אומרים. אז על מה אתה מדבר איתי? מה אתה מתלהב כל כך על יציאת מצרים? תשאר פה! אולי שניים יזכו להיכנס לארץ ישראל. מי ומי? מי אחד זה כלב בן יפונה, מי שני יהושע בן נון. אלה השניים היחידים שיכנסו מיוצאי מצרים. אז עבור השניים האלה אתה מתלהב? תישארו פה. כי מי ומי ההולכים? אומר לו משה רבינו, אתה טועה. נכון שמי ומי אומר בעל התורים, זה מי ומי ההולכים, זה גימטריה, כלב ובינון. זה נכון. אבל לא רק הם ייכנסו לארץ ישראל. קודם כל, תדע לך, עד גיל 20 אצלנו לא נאנשים.
ומגיל 60 גם כן אין עונש בידי שמיים. ממילא אלה שעד גיל 20 ואלה מגיל 60 כן ייכנסו לארץ ישראל. בנערינו ובזקנינו, הזקנים והנערים ייכנסו. אבל לא רק הם. נכון שדור יוצא מצרים לא יזכו להיכנס, כי הם יאנשו בדרך. אבל יש להם ילדים. בבנינו ובבנותינו נלך. גם הבנים שלהם וגם הילדים של דור יוצאי מצרים הם דור באי הארץ. כולם כן ייכנסו. אז כל ההצטגננים שלך אומנם מראים על דור מסוים, אבל יש דור שלאחר מכן, של נערינו, זקנינו, בנינו ובנותינו, והם יזכו אכן לארץ ישראל. שבת שלום.